ברוכים השבים לבזין גייד. בסרטון זה נלמד אתכם על זרימת תוכנה. בטב הכתום בתוכנת ה-EV3 נמצאים בלוקים של זרימה. ניקח להתחלה את בלוק ה-Wait. בתוך הבלוק Wait יש מלא אפשרויות בטאב של האפשרויות. אבל שימו לב שבשום בלוק של זרימת תוכנה לא תוכלו להגדיר פורט, כי הבלוקים האלה בעצם לא שולטים על שום דבר ברובוט, אלא רק על דברים בתוך התוכנה עצמה. ה-Wait, לצורך העניין, מחכה עד שמשהו קורה. בטאב הזה אפשר להגיד לו הרבה אפשרויות של מה יכול לקרות. ניקח לצורך העניין את הראשון, כפתורי ה-EV. אני אגרור אותו לפה. ויש רק אפשרות אחת. פה זה נותן לכם לבחור איזה כפתור EV אתם רוצים שה-Wait יתייחס אליו. ניקח לצורך העניין את הכפתור 2, וגם ניקח לצורך העניין את המצב 1, שזה מצב לחוץ. אז בעצם, מה שקורה, ניקח פקודה של move, רק כדי שנוכל להדגים. ניקח לצורך העניין מנוע גדול. פשוט נגרור אותו לשם, לפני ה-Wait. כדי להגדיר למנוע שיחכה עד שקורה משהו, צריכים לפתוח לו את חלון האפשרויות ולכתוב לו on. בעצם, on מוריד את האופציה של הסיבובים ושל ברקס, ופשוט נותן לך להגדיר כוח. אחרי שהגדרנו לו את הפורט ואת הכוח, הוא בעצם דלוק עד שה-Wait הזה נדלק. יש רק בעיה אחת, שגם אחרי ה-Wait, זו טעות מאוד נפוצה, אחרי ה-Wait צריך להיות גם בלוק של מנוע שנמצא על off, אחרת המנוע לא יפסיק. שוב פעם, פותחים את כל האפשרויות ובוחרים off, שזו האופציה הראשונה. אז בעצם התוכנה הזאת אומרת, תפעיל את המנוע, תחכה עד שהכפתור האמצעי על ה-EV נמצא לחוץ, ואז תכבה את המנוע. זה יכול להיות מאוד יעיל לבדיקות. נחזור לטאב הכתום. כעת ניקח את כפתור הלופ. הלופ בעצם אומר, תעשה משהו בחזרתיות לכל מה שנמצא בתוכו, עד שקורה משהו. כרגע הלופ הזה הוא אינסופי, שזה הדיפולט של לופ. נפתח רגע את חלון האפשרויות. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה יותר אפשרויות מה-Wait, מפני ש-Wait יכול להתייחס לזמן ולחיישנים, ופה הוא גם יכול לקבל וויירים שונים. למשל, כמה פעמים לעשות את זה, או לעשות את זה עד שמשהו נכון או לא נכון. ניקח לצורך העניין כמה פעמים. פה אפשר לחבר לו ווייר, אבל אפשר גם לכתוב את המספר פעמים. ניקח 5 לצורך העניין. כדי להעביר משהו לתוך לופ, צריכים לסמן את כל הבלוקים האלה, פשוט לגרור אותם פנימה. שימו לב שהלופ לא נמצא בסימון הזה. כמו שאתם רואים, כל הבלוקים נכנסו לתוך הלופ, עכשיו הוא מקיף את כל הבלוקים. אז בעצם, התוכנה הזאת אומרת, תיסע ישר, תחכה ללחיצה, תפסיק. חוזר להתחלה, תיסע ישר, תחכה ללחיצה, תפסיק. ככה 5 פעמים, ואז התוכנה תסתיים. בואו נמחק את הלופ הזה, וניקח את הפקודה השלישית והאחרונה שנדבר עליה היום, פקודת הסוויץ'. סוויץ' זה בעצם הדרך היחידה ב-EV לפצל את התוכנה. כדי שהכל יהיה נוח וזה לא יהיה לכם אנכי, תלחצו פה על הכפתור הזה, וזה בעצם הופך את זה לטאבים. פה זה לא נכון, פה זה נכון. כמובן, זה לא תמיד חייב להיות לא נכון ונכון, אנחנו עכשיו להסביר את זה. פותחים את חלון האפשרויות, ופה אפשר לבחור מצב שאותו רוצים לבדוק. ניקח לצורך העניין לוגיקה. לוגיקה, בשביל שזה יהיה לוגיקה, צריכים לחבר דאטה ווייר של לוגיקה, ואז הוא אומר לך ככה. אם בדאטה ווייר הזה יש V, כלומר הפעולה שעשיתם לפני כן בתוכנה הצליחה, תעשה את מה שרשום פה. אם ב-X, צריכים רק ללחוץ על ה-X כדי שזה יראה לך את מה שרשום ב-X, זה עושה משהו אחר לחלוטין שאתה כותב לו. נניח, אם הוא נכשל, ניכנס לטאב של החיישנים, ניקח לצורך העניין חיישן צבע, ונגרור אותו לפה. כמו שאתם רואים, זה דומה ללופ, הוא נכנס לתוך הזר הזה,
רק שהוא לא חוזר על עצמו. ניקח לצורך העניין מנוע קטן, ונשים אותו אחרי החיישן. עכשיו בעצם אנחנו אומרים לו, תמדוד ותיסע סיבוב אחד. זה לא מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים לחבר את הווייר הזה לפה, ואז זה בעצם עושה דוגמה מאוד מאוד בסיסית, כמו שהראינו לכם בסרטון קודם. זה מודד איזה צבע החיישן צבע רואה, ולפי המספר זיהוי של הצבע הזה, הוא נוסע כמות סיבובים מסוימת במנוע. נלך רגע לטאב של true. כמו שאתם רואים, הצורה נשארת, אבל אין פה כלום. אז בואו נכניס לכאן משהו, ניקח מנוע גדול, שים אותו בתוך הלופ, ניקח עוד מנוע גדול ונשים אותו בתוך הלופ. וביניהם אנחנו נכניס פקודה של wait מהטאב הכתום. בואו נגיד לו לצורך העניין, נעשות את הדוגמה ממוקדם יותר בסרטון, להפעיל מנוע לשנייה אחת, ואז לעצור מנוע. כמו שאתם רואים, ה-wait כבר נמצא על זמן, הוא כבר נמצא לשנייה, אז אנחנו לא משנים בשום דבר. רק פה אנחנו צריכים לעצור את המנוע. אז בעצם, מה שזה אומר, זה שאם פה הפעולה שעוד לא מחוברת, אבל היא צריכה להיות מחוברת, מצליחה, זה נוסע לשנייה. אם לא, זה נוסע לכמות הסיבובים ששווה למספר זיהוי של הצבע. זה מסכם את הסרטון שלנו על זרימת תוכנה ועל בלוקים של זרימה.